חברים, בואו נדבר על מתווה הפשרה של ההסתדרות, שהליכוד כבר סירב לו, אבל כן חשוב לי להסביר למה הוא לא טוב גם לנו, והכי חשוב, הוא לא טוב למדינת ישראל. הוא בעיקר מלא בחורים. הם מתחייבים שם לרכך את עילת הסבירות, או את ביטול עילת הסבירות, ולהתחייב ב-18 חודשים לזה שהם לא מתקדמים בחוקי הרפורמה המשפטית, מה שהם קוראים לזה, אלא אם כן זה ברוב של 75 חברי כנסת. הבעיה הראשונה הבסיסית, שההחלטה הזו היא מבוססת על מה שנקרא החלטת ממשלה. החלטת ממשלה אין לה באמת תוקף מחייב. זאת אומרת, הם יכולים בעוד חודש, חודשיים, 3, 5, להחליט שיש להם אומץ ושהמחאה דעכה, ואז להעביר את החוקים האלה ולהתעלם מהחלטת הממשלה. זו הבעיה הראשונה. הבעיה השנייה, כל הנושא של מינויים לכאורה כפוף לסבירות, אבל כל הנושא של פיטורים עדיין פרוץ. לדוגמה, הם יכולים להחליט שהם מעבירים חוק שניתן לפטר את היועצת המשפטית ברוב רגיל בכנסת, ואז לעקוף בעצם את ההסדר ולפטר את היועצת המשפטית ברוב של 61. הדבר השלישי, ההסדר הזו ל-18 חודשים. בעוד 18 חודשים תהיה הממשלה הזאת. הם יכולים להתחזק, הם יכולים להרוג את המחאה, ואז בעוד 18 חודשים לרוץ עם שאר הדברים, בהנחה שהם לא רצו איתם כבר לפני, באמצעות כל החורים שדיברנו עליהם. והדבר האחרון שלא טוב בזה, לא ברור בכלל מה הם אותם חוקי רפורמה משפטית. לדוגמה, האם חוק המעצרים המנהליים שנותן לבן גביר כוח בלתי נתפס שאין לאף שר באף ממשלה במשטר דמוקרטי, האם החוק הזה הוא תחת הרפורמה המשפטית או לא תחת הרפורמה המשפטית? אלה 4 דברים שבגללם אי אפשר להסכים להסדר הפשרה הזה. מעבר לזה חשוב לזכור עם איזה ממשלה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים עם ממשלה שאנחנו יודעים בוודאות שניסתה לעשות כאן שינוי בשיטת המשטר. הם יכולים לצבוע את זה במילים יפות, רפורמה וסיפורי אלף לילה ולילה, אבל מדובר בממשלה שהלכה למעשה החליטה לשנות את שיטת המשטר. אנחנו לא יכולים לסמוך עליהם אפילו לא טיפה, וכל הסכם, כל הסדר שבנוי על המילה שלהם, על החלטת ממשלה, והוא לא נעוץ במסמרות, הוא הסכם רע מאוד, שהדבר היחיד שהוא יכול לעשות זה למסמס את המחאה, ובגלל הדבר הזה אנחנו נגד המתווה הזה, ואני שמח שגם הליכוד העביר את עמדתו שהוא בכלל לא רוצה פשרה, כי הם היו צריכים לקחת את המתווה הזה בשתי ידיים, ואני צר לי מאוד שהאופוזיציה עושה קולות כאילו המתווה הזה הוא טוב, כנראה שהם לא מבינים את האירוע. בקיצור, זו הסיבה למה המתווה של ההסתדרות, כל הכבוד לאור ההסתדרות על הרצון, אבל זה מתווה רע למדינת ישראל, ואנחנו במחאה לא נקבל שום מתווה שהוא רע למדינת ישראל.